בוקר טוב וחג שמח לכולם. הסבב הראשון של השיחות בין איראן למעצמות בווינה הסתיים בלי תוצאות. האיראנים כצפוי נושאים ונותנים במיומנות. הם חזרו בהם מכל ההסכמות הקודמות והגיעו בגישה תקיפה מאוד ובריונית. דוגמה לסחטנות הגרעינית שדיברתי עליה קיבלנו כשבמהלך השיחות בווינה מתפרסם שהם החלו להשאיר אורניום ב-20% בצנטריפוגות מתקדמות במתקן התת-קרקעי בפורדו. זה צעד חמור ביותר. אני קורא לכל המדינות שנושאות ונותנות עם איראן בווינה לדבוק בקו התקיף ולהבהיר לאיראן שאי אפשר בו זמנית להעשיר ולשאת ולתת. שר החוץ חזר מסבב פגישות באירופה בעניין הזה. בימים הקרובים יצאו שר הביטחון וראש המוסד לוושינגטון להמשיך את הטיפול. המטרה שלנו עכשיו היא לנצל את חלון הזמן שנפתח בין הסבבים כדי לומר לידידינו בארצות הברית, זה בדיוק הזמן להשתמש בסל כלים אחר מול הדהירה של איראן בתחום ההעשרה. איראן חייבת להתחיל לשלם מחירים על ההפרות שלה. המטרה של המשטר האיראני היא הסרת הסנקציות. בשביל זה הם באו לווינה, הם באו עם עשרות יועצים ומומחים בתחום הסנקציות, כי זו מטרתם. כלומר, היכולת שלהם לעשות את מה שהם עושים עכשיו בתחום הטרור, בתחום הגרעין, רק הפעם הם רוצים חיזוק של עשרות מיליארדי דולרים, רוח גבית לכל הפעילות שלהם. אנחנו מקיימים בעניין הזה דיאלוג כן ואינטנסיבי עם האמריקאים, הבריטים, הצרפתים, הרוסים ועוד. ועוד מילה, כוחנו באחדותנו. לדיל גרוע חלילה עם האיראנים יהיו השלכות על הביטחון הלאומי של כולנו. לכן, עת לכל דבר, עת לחשות ועת לדבר. עכשיו העת לדבר. בנוגע לאירוע אתמול בשער שכם, אני שמח שהפעם זמן לא רב אחרי שהסרטון הפלסטיני הופץ, הסרטון החתוך, אז אנחנו מצידנו, המשטרה ומערך ההסברה שלנו הוציאו תוך זמן מאוד קצר את הסרטון המלא, את האמת, וזה הפך את התפיסה על פיה. ולכן אני מציע לכולם אף פעם לא למהר לחרוץ משפט בנוגע להתנהגות של לוחמים במצבים מורכבים בשטח מול הטרור. תמיד עדיף להמתין רגע. בכל מקרה, הסרטון המלא לא מותיר מקום לספק. הלוחמת והלוחם פעלו בצורה מצוינת, בדיוק כפי שנדרש מלוחמים במצב מבצעי כזה. הם נטרלו את הדוקר באופן המתבקש. מגיעים להם הערכה וגיבוי של כולנו למי שמנעו, פשוט מנעו רצח ופעלו בתושייה מבצעית תוך שברירי שנייה בודדים. ולבסוף, בארצות הברית ובאירופה החורף קשה ביותר עם שיאי תחלואה, עם סגרים ומגבלות באמת ברחבי כל העולם. אצלנו גם חמים, גם פתוח ובטוח, והאר שוב ירד לסביב האחד, מתחת לאחד. חברים, זה לא קורה מעצמו. העובדה שישראל היא אי של תפקוד, אי של בריאות, של כלכלה פתוחה וחיים נורמליים, היא בדיוק תוצאה של ניהול הדוק ביותר שלנו. לכן אני מציע לא לזלזל באומיקרון. רק הבוקר קיבלנו דיווח על כמעט 100 נדבקים במסיבה אחת בנורווגיה. כן, לא רק דרום אפריקה. אנחנו צריכים להיות צנועים. זה זן שאנחנו גם עכשיו לא יודעים מספיק על הזן הזה, אבל אנחנו כן יודעים ברמה גבוהה מאוד של ודאות שזה זן מדבק מאוד. אנחנו עדיין בתקופת הערפל שאנחנו בעצמנו הגדרנו, לומדים. וכל יום, ממש כל יום, אנחנו מבצעים הערכת מצב מחודשת על בסיס הנתונים שאנחנו יודעים באותו רגע, לגבי הקלות, החמרות, הכל לפי המידע. יש כאלה שבאים ואומרים, אבל המצב כל כך טוב בארץ, למה אתם מקשים? הסיבה שהמצב טוב בארץ היא בגלל שאנחנו פועלים מהר והדוק. אנחנו יודעים לשחרר כשצריך, ואנחנו יודעים להדק כשצריך.
ובאי-ודאות הנוכחית זה בדיוק הצעד הנכון. עדיף להיות זהירים בתחילה מאשר להתחרט על זה אחר כך. תודה רבה, חג שמח.